תקפוץ. בוא נראה אותה בגבל לקפוץ. בוא נראה אותה בגבל. עכשיו אתם רואים, טוב, אני אחזור עליכם שהוא יתנדד גבוה. תקמת את זה ככה, תסיימים ככה. הפוך! אוקיי, ככה? ככה, סובב, כי ככה. אוקיי, אני אחזור עליכם כשהוא יתנדד גבוה. יאללה, קירי. רגע, אני אמור לשבת פה בשביל שהמצלמה לא תזוז. אבל על ההפך, על הדלת הזאת. אוי, נו באמת, טוב. חכה. רואים אותך במצלמה, דניס. יאללה. וחזרתי אליכם. אנסטסיה, זוזי! תקפוץ! לא, אתה טוב. אני ששמת אותך. זוז! את מי את מצלמת? גם ניב? יאללה, קירי, תמשיך! אני דניס טלפון! זה! יאללה. תקנו את הטלפון של דניס, הוא יושב עושה כאן לבסה עם חברה שלו. אני שלחת את זה ליוטיוב. די. טוב, די, אני מנתקת.